חג הסוגות הבא עלינו לטובה, מסוגל מאוד להיכנס תחת כנפי השכינה. הזוהר הקדוש אומר שהסכך נקרא צילה דמיימנותא, צל האמונה. מה כוונת הדבר? כוונה שכשאנחנו נכנסים לסוכה בחג סוכות, בעזרת השם בסוגה כשרה, נשתדל גם להדר אותה, לייפות אותה, על ידי זה אנחנו נכנסים לחסות תחת כנפי השכינה. אומר הזוהר הקדוש, כשאדם מקיים את מצוות הסוכה בשמחה, זה מועיל ופועל שכל השנה הוא יחסה תחת צל השכינה. ועכשיו, בתקופה שלנו, מה אנחנו צריכים יותר מאשר כל עם ישראל יזכה לחסות בצילו של סוכת דוד, שהייתה נופלת ועכשיו היא קמה על רגליה, וכל עם ישראל, על ידי מצוות הסוכה שאנחנו מקיימים, כל עם ישראל ייכנס תחת הסוכה, סוכת דוד המלך, סוכת משיח בן דוד, נזכה לחסות תחת צל השכינה, וכל ההנהגה תהיה ברחמים ובחסדים. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.